Yo sé que quieres llevarte mi ilusión. Amor, yo sé que puedes también llevarte mi alma. אורי! Ay, amor, בוא תרקוד איתי! si te llevas mi alma, llévate de mí también el dolor. Llevo en ti todo mi desconsuelo y también mi canción de sufrir. Ay, תביא לי משהו מתוק, אורילה. אין. אז איך תקנה שיהיה לנו, ממי שלי? יש לך כסף? לא חזרת עכשיו מעבודה? אני חוסך, אמרתי לך. חוסך למה? למקדמה. לתוכנית מצטיינים. זה ילד חכם יש לי. רוצה להצטיין. ומה? כמה זה עולה הדבר הזה? אתה יודע, לא סיימתי בחשבונות החודש. אולי תעזור לי קצת. אני מעדיף שלא, טוב. אוקיי. אמא די, זה לא פה. אמא די. נראה לך הגיוני שאתה לא מספר לי על הכסף? כמה כסף חסכת, אורי? אני לא רוצה להגיד. עזבי את זה. די, עזבי את זה. סוזי. זה מלא כסף. שעבדתי בשבילו קשה. אתה סתום, אה? אתה מבין בכלל מה אנחנו יכולים לעשות בכסף הזה? אנחנו יכולים למלא את החורים בקירות פה. לקנות לך מיטה חדשה, לא את החרא השבור הזה. יהיה לך שניצלים לשישי. אתה תחזור מבית ספר ויהיה לך פה ריח של טיגון. ואני אהיה יפה לשבת, לא עם הבגדים המסריחים האלה. אתה לא רוצה את כל זה? ממוש, זה חשוב לי. מה, ואני לא חשובה לך? זה לא מה שאמרתי. אתה רוצה להשאיר אותי לבד? זה לא מה שאמרתי! אתה תדאג לעצמך ואז אתה תשאיר אותי לבד, זה מה שיקרה. היי, אמא, נו. את לא תשארי לבד. אני אדאג לך. את תראי. כן? מה? איך תדאג לי בדיוק? אני אדאג. אתה יודע בכלל איך לדאוג? חשמל 500 שקל, מים 400 שקל, גז 150, ארנונה 700. אוקיי. שלא לדבר בכלל על שכר דירה וקניות לבית ובית ספר. אוקיי, נו. נמאס לי, נשבר לי כבר להוציא את כל הכסף הזה לבד. אמא, די! חלאס, די לדבר כל הזמן על כסף, שחררי אותי מזה, למה את עושה לי את זה? זה מה יש, אורי, זה מה יש. לא רוצה. זה זין עלייך וזין על מה שיש. בוא הנה, אורי!